לפני 7 שנים אובחנתי עם סרטן השד, וגיליתי לתדהמתי שסרטן הוא בכלל לא מחלה ולא מה שסיפרו לנו. והיום אני רוצה לשתף אתכם ולהציג את הרפואה הגרמנית החדשה, שהתגלתה החל מ-1979 על ידי רופא בשם דוקטור רייקי גירד המר, רופא גרמני, ופותחה על ידו במשך כ-40 שנה על יותר מ-50,000 מקרים אמיתיים של חולי סרטן שהוא טיפל בהם במחלקה, בצורה מאוד מדעית, מפורטת, מדוקדקת, ושניתן לחזור על התוצאות שלה פעם אחר פעם, ואני גם רואה את זה אצלי בקליניקה יום-יום. אז מה זה הרפואה החדשה? בעצם הרבה שיטות טיפול מספרות לנו שיש קשר בין גוף לנפש, אבל רק הרפואה החדשה, שהיא גישה רפואית חדשה, מתארת לנו בפרוטרוט ובאופן מדעי את הקשר בין גוף לנפש למוח, וכיצד בנויים ומתפקדים מנגנוני ההחלמה הטבעיים של המערכת שלנו. אז בגדול איך זה עובד? כשאנחנו חווים איזושהי טראומה או הלם בלתי צפוי, או איזשהו קונפליקט משמעותי עבורנו, רגשי בדרך כלל, התודעה שלנו מאותתת למוח להפעיל תוכנית ביולוגית, והתוכנית הביולוגית היא זו שמנוהלת על ידי המוח ומייצרת תסמינים כאלה ואחרים בגוף. יש מיפוי של מעל 140 תוכניות ביולוגיות כאלה במוח, וכל אחת מכוונת לתהליך מאוד ספציפי במערכת ספציפית בגוף שלנו. עכשיו, כל תוכנית ביולוגית בגדול מורכבת משני שלבים, אותה סכמה. יש את השלב שבו ברגע שאנחנו חוטפים את ההלם או את הטראומה, אנחנו נכנסים לשלב הקונפליקט, שם יש תסמינים מסוימים בתוכנית הביולוגית, וברגע שהצלחנו לפתור את הקונפליקט או להתגבר עליו, אנחנו עוברים לשלב הריפוי, שזה השלב השני של התוכנית הביולוגית, ששם יש תסמינים אחרים, שבדרך כלל מה שלימדו אותנו שאלה תסמיני מחלה, כמו חום, כאבים, דלקות, ואפילו סרטן ומחלות קשות אחרות למיניהן, הן בעצם לא מחלות, הן חלק מתהליכים ביולוגיים אינטליגנטיים, ותגובות ביולוגיות אינטליגנטיות להחזיר את הגוף נפש שלנו והמערכת לאיזון וריפוי מקונפליקטים או טראומות כאלה ואחרות. ניתן דוגמה, למשל, אם חוויתי איזשהו אירוע שקשה לי לעכל, אז יכול להיות שרירית המעי שלי תגיב בגידול תאי עיכול נוספים, מה שקוראים גידול במעי, כן, או קוליטיס, או דלקת במעי, או סרטן במעי, לפעמים יכולים לאבחן את זה. מטרת גידול התאים האלה היא לעזור לנו, היא לחזק בעצם את תהליך העיכול, ולעזור לנו לעכל את מה שקשה לנו לעכל ברמה התודעתית והרגשית. ברגע שהצלחנו לפתור את האירוע, לעכל, למצוא איזשהו פתרון ולהירגע, התוכנית תיכנס לשלב הריפוי, ובעצם יבואו חיידקים או בקטריות מתאימים, ויפרקו את התאים העודפים האלה, ויחזירו את הגוף שלנו והנפש לאיזון ולהרמוניה שהם רוצים להיות בה בדרך כלל. אז בעצם בסרטן השד בצינורות החלב, שזה 80% ממקרי סרטן השד, מה שאני חוויתי והרבה נשים חוות, הגידול של התאים מופיע רק בשלב הריפוי של התוכנית הביולוגית הספציפית, שבעצם משקם את התפוררות התאים שהייתה שם קודם בשלב הקונפליקט. אז בעצם כשאני אובחנתי עם סרטן השד והתוודעתי לרפואה החדשה והתגליות על סרטן השד, הבנתי שאני בריאה, ואני לא צריכה טיפול רפואי, אלא מה אני כן צריכה? יותר הבנה של מה שקרה לי ולמה, ומה אומרים התסמינים. אז בעצם איך להשתמש ברפואה החדשה, אם נהיה ככה יותר פרקטיים? יש את גוף הידע גם באנגלית, אבל בעברית יש גוף ידע מאוד גדול, אתר שנקרא המרכז הישראלי לרפואה החדשה, וברגע שאנחנו חווים איזה שהם תסמינים, אפשר לגשת לשם, לחפש לפי התסמינים שלנו, או שם של מחלה, ולמצוא את התיאור של התוכנית הביולוגית שהתסמינים האלה מיוצרים בגינה, ולשאול את עצמנו בעצם את השאלות, מה עובר עליי ולמה, איזה קונפליקט אולי חוויתי, באיזה שלב בתהליך אני נמצאת, למה דווקא במערכת כזאת בגוף ולא אחרת, וכן הלאה.
וכמובן כדאי ללכת להתייעץ עם מומחה לרפואה גרמנית חדשה כדי לעזור בהכוונה, ואז אנחנו יכולים לבחור באופן יותר מדויק את הטיפול שאנחנו צריכים, אם בכלל, ולדייק את ההחלמה שלנו. עכשיו, הדבר הזה, מה שעזר לי ונותן לכל מי שחווה אותו, בעצם להוריד את המחשבה, להפוך את המחשבה, הגוף הוא לא אויב שלנו, התסמינים הם תמיד לטובתנו, הם תמיד באים לעזור לנו, ולהוריד מאוד בצורה משמעותית את רמת הפחד שאנחנו חווים מהתסמינים, ולסמוך על התהליכים הטבעיים של הגוף שלנו ברגע שאנחנו מבינים אותם, ולהיות שותפים פעילים ומדויקים בתהליכי ריפוי שלנו. אז בעצם, אם נסכם, אין מחלות בעולם, אלא יש תהליכים ביולוגיים אינטליגנטיים לתגובות של טראומות או קונפליקטים, ופשוט לסייע להם לפעול בצורה הכי חלקה שהיא.